אני נועם מיצירתילי, והיום אני אראה לכם איך לשדרג עגלת מטבח סטנדרטית של איקאה, ולהפוך אותה ליותר זוהרת וכיפית לשימוש. אז קדימה, בואו נתחיל. השתמשנו בקרטונים של המוצר עצמו בתור משטח עבודה, כדי לא ללכלך את הרצפה מהריסוס. התחלנו בפריימר של אדינג שהיה מעולה, אנחנו ממש שמחים שהשתמשנו בו, הוא עזר לצבע להתאפס הרבה יותר טוב על המתכת וגם נתן גימור מט שממש ממש אהבנו. צריך לרסס אותו על כל החלקים במרחק המצוין על האריזה ואחר כך אפשר ישר לעבור לריסוס עם הצבע. לפני המעבר לריסוס עם הצבע הפכנו את המשטח כדי שלא ידבק לצבע שלנו, כל מיני שאריות של פריימר. יותר נוח לעבוד על משטח נקי וחדש. השתמשנו בספרי בצבע זהב מטלי שחברת רסטוליום, אני מקווה שאני אומרת את זה נכון, הוא היה ממש מעולה והספיק לכל הפרויקט, גם אותו צריך לרסס על כל החלקים במרחק המצוין על האריזה. ריססנו בתנועות ארוכות ולא קרוב מדי כדי שהצבע לא יהיה נוזלי ויעשה כאלה קטמים. לאחר הצביעה תנו לזה להתייבש לפי הזמן המצוין, אנחנו לא היינו סבלנים ולא חיכינו את כל ה-24 שעות והיו טיפה טביעות אצבע אחר כך, אבל לא נורא. בקיצור, סבלנות. צבענו גם את הברגים בחלק החיצוני שלהם. השתמשנו באחד הקרטונים, עשינו בחורים עם הברג ואז הכנסנו את הבורג. ככה היה אפשר לצבוע בנוחות את החלק העליון בלבד, בלי להתלכלך. נעבור עכשיו למדפים, עליהם הדבקנו טפט בצבע שיש. שימו את המדף במרכז הטפט ומדדו את כל הצדדים כך שהמדבקה תכסה את כל המדף, כולל אקסטרה שייכנס לתחתית, כדי שיהיה גימור מושלם. אני מדדתי כ-3.5 סנטימטר מכל צד לפחות. אם יוצא לכם יותר זה לא נורא. למידות נוספות אתם מוזמנים להיכנס לפוסט המלא בבלוג, השארתי לכם קישור בפרטים למטה. סמנו מסגרת מסביב לכל המדף. וגזרו את השארית, יהיה לכם הרבה יותר נוח לעבוד ככה. כשאתם מגיעים לפינות, סמנו אותם בצורה כזו. ציירו קו שממשיך את הצלע, וחצי סנטימטר לידו עוד קו, זה אקסטרה בשביל הקיפול. ונסמן גם קו בין הפינות אל מול חצי העיגול. ככה הסימון צריך להיראות. עכשיו נגזור לפי הקווים החיצוניים ביותר, וגם את הקו של חצי הסנטימטר. הנה, עכשיו. ועוד אחד. נעשה את זה לכל 4 הפינות. נתחיל לקלף את המדבקה באחד החלקים הצרים, ונדביק את הקצה כלפי פנים. אני ממש ממש ממליצה להיעזר בעוד מישהו בשלב הזה, וגם, וזה חשוב מאוד, להשתמש בכרטיס אשראי או איזשהו חבר מועדון ישן שיש לכם, בתור שפחטל כדי להוציא את כל בועות האוויר שנוצרות בתהליך. קפלו את הפינות. בפינות מעוגלות אפשר לעשות עוד כמה חתכים ואז הקיפול של המדבקה יהיה פחות גס ויותר עדין. עכשיו נהפוך והחלק הקשה מתחיל. לאט לאט צריך לקלף את המדבקה ובו זמנית לעבור עם הכרטיס כדי להוציא את הבועות. זה תהליך קצת קשה ומעייף, אז לא לוותר, זה ישתלם בסוף. לפעמים התחלפנו כי זה באמת לא קל. צריך לעבוד בחוזקה על המדבקה כדי להוציא את הבועות. וגם אחרי שסיימנו, עוד ראינו מלא בועות קטנות שפספסנו. אז לא נורא אם זה קורה גם לכם, אחר כך לא רואים את זה. כשאתם מגיעים לקצה, גזרו את שארית הנייר שהוצמד למדבקה, זה יקל עליכם עוד מעט. ונהפוך שוב את המדף, כדי לעבוד על החלקים האחרים. נקלף את כל שארית המדבקה, ונצמיד את כל הצדדים כמו שעשינו בהתחלה.
אני מראה לכם שוב איך אני עושה את הצדדים, כי זה באמת היה תהליך לא פשוט ואני מקווה שזה יעזור לכם. אני מדביקה את החלק הראשון, עוברת מספר פעמים עם הכרטיס כדי לוודא שעשיתי ישר, ואז גוזרת בשני הצדדים כחצי סנטימטר בשביל הפינות וממשיכה בהדבקה. בפינות עצמן אני גוזרת כמה חתכים כדי שיהיה לי יותר נוח וקל להצמיד ולהדביק. חשוב להשאיר את החורים פנויים בשביל הברגים. את השלב של הבנייה לא הדגמתי ממש כי יש לכם את ההוראות מאיקאה ואני בטוחה שתסתדרו. זהו, זה מוכן! עכשיו אתם יכולים לסדר את הדברים באיזה דרך שתרצו ולכל מטרה שתרצו. זה יכול לשמש כעגלת שתייה מגניבה במסיבה, ואחרי שהמסיבה נגמרת, תוכלו לאחסן את כל ציוד היצירה שלכם, או במקרה שלי, רק חלק קטן ממנו, כי אין פה באמת מספיק מקום לכל הדברים שיש לי. אבל זה פריט מאוד יפה להשתמש בו בבית. מקווה שנהנתם מהסרטון, אם כן, אני אשמח אם תעשו לייק ואתם מוזמנים גם להירשם לערוץ שלי ולעקוב אחרי כל ההדרכות. אם אתם מחפשים עוד רעיונות והשראה של יצירה, אתם מוזמנים להיכנס לבלוג שלי שנמצא באתר. וזהו, נתראה בהדרכה הבאה, ביי!